כשאתה במינוס יש לך שתי אופציות, לסגור אותו עם מימון ישיר או להמשיך לשלם ריבית גבוהה בבנק. כשאתה משלם לבנק ריבית גבוהה, או שאתה מאמין שהבנק נותן את הכסף שלך לצדקה, או שאתה לא נרדם בלילה אפילו דקה. וכשאתה לא ישן בלילה דקה, חלפון! לא ישן. הוא כן ישן. אין לך אופציות. מסקנה, כשאתה במינוס, סגור אותו עם מימון ישיר. חייג 7x5 ותוכל לקבל עד 70,000 שקלים לסגירת המינוס בריבית אטרקטיבית. מימון ישיר.